יש פה כאילו חומה כפולה. זו החומה הפנימית. זה הכניסה ממש בתוך הרחובות של העתיקה. Thank you.
aprite me che dolirà. Ancora che prelita, aprite che dolirà, vec no tvoja che dirà. Ancora che prelita, aprite che dolirà, vec no tvoja che את היום עוד האחרון לדעתי כאן לתת את הכנסר מראה על הנמל בכנסת היהודית בכנסת בפרודוס יש פה כאילו שני ארונות קודש לעזרות אנשים הקירות היו כולם מקיר מצוין, אבל אפשר לראות את הכותרת שהייתה לפני ושל... וגם כן, או שאריות או מחודש הקיר, כמו שהיה קודם. זה הכניסה למוזיאון של בית הכנסת של הקהילה היהודית ברודוס. Yeah.
Είναι γλυκό το πιωτό της αμαρτίας. Ποιος είναι αυτός που δεν λαχτάει σε να πει αυτή τη γλυκά της κλεμμένης ευτυχίας. Λίγο πολύ όλοι την έχουμε γευτεί. Έλε τσιγούμε με το μουζόν αρχαιολόγια. Ιστορία μου, αμαρτία μου, λάθος μου μεγάλο. Της αρρώστια μου, με στα στήθια μου, και πώς να σε βγάλω. באת לחצר מהקומה השנייה. בדיחה של המסדרון היא מקומה השנייה. כאילו יציאה לגינה. מבט בתוך הגינה. אחד דגים קטנה. Castle so you are doing. זה מבט מהקאסל בתוך העיר העתיקה. Thank you.
наше загодовля високе. Пирене.